שלום, קוראים לי אודי סבא ואני אראה לכם שתי משחקים לאייפון האהובים עליי. הראשון זה משחק מצטער על האיכות, זה משחק מכות גרוף, משחק גרוף, כמו שאתם רואים אני אפעיל אותו. ככה מפעילים אותו, אבל לוחצים על הראשון, ואז אתם יכולים איזה שחקן שאתם רוצים, ואני בחרתי, ואז אתם רואים שאת הזרה, ואתם משחקים, יש לכם, אתם יכולים, הנה יש לכם פה באגרוף, פה בעיטה, ופה מתי שיהיה לכם פה בירוק אתם יכולים לתפוס אותו. הנה, תסתכלו, המשחק הבא זה בעצם Angry Birds, שיש בו שתי עולמות, כי אני פתחתי להרחבה, שזה בעצם שתי עולמות. כמו שאתם רואים יש אחד פה, יש איזה בסין בעולמות בשקט, ופה יש משהו, פה יש 3 עולמות בסך הכל, אתם יכולים לפתח להרחבה, פה יש את זה, הנה של אתם רואים הנה של סין, הנה את הראשון, אני אקדם לכם משחק. שנייה, זה יצא לי פשוט. הנה אני סתם אבחר את פיקניק, זה הראשון, הנה ביי. אם אתם רוצים עוד משחקים, עכשיו אני בדיוק מוריד, אתם יכולים לכתוב לי בתגובות למטה על המשחקים שאתם רוצים, אני יכול לעשות להם סרטונים, ובפעם הבאה, בסרטון הבא שלי, אני אשים לכם על איך קוראים לזה, טוויקים לאייפון מסידיה, ואני אגיד לכם את הסורסים, ואני אגיד לכם איך לשנות פה את המגדרות שם המפעיל וכל מיני דברים מגניבים. ועל המשחק זה Angry Birds Sense, משהו כזה, וזה קוראים Unetsboard. ואם אתם רוצים עוד עזרה במשחקים וטוויקים, תגידו לי בתגובות למטה, וקוראים למשחקים יש הכל למטה, ואם אתם רוצים דברים אז תכתבו לי בתגובות. ביי.